אז חזרנו לעוד שעה, אני אעשה היום כפולה. אז החליפו טיפה תלמידים, במקום שני קייל איקסים ואני אל די אר זד, עכשיו זה מיה מיה, בחורה מתוקה, קייל איקס, ואנוכי שוב פעם אל די אר זד, והמורה. נראה לי ברמזור הזה צריך לפנות פה? מה שכן, תסתכלו על הרגליים שלה, איזה יופי היא שמה אותם. מאוד מרוצה מהמורים פה, איך שמלמדים תלמידים. רואים, והוא מסביר לו, ויפה. תראו את הרגל שלה, לקריות. כמו שצריך. פשוט, by the book, אבל לא... היא לא נוהגת, היא כאילו מלמדים לה לרכב, לא לנהוג. כל הכבוד. נראה לי טיפה ישן. זה רמזור משקל! אני משאיר את החיצוני פנוי, לוקח את הפנימי. ככה זה אופנוענים. יוצאים בכיכר, נצמדים לימין, ורק אז. אני נראה כמו קסטום, אני נוסע עם הרגליים על הסליידרים. אוי, כמה רוח זה מכניס. וואי, השם יקום דמי. יאללה ביי. יום ראשון. יום שני. סגור. לא רוצה להבטיח. אל תבטיח, אני רק מציע לך. אוקיי, סבבה. זה בלי שום קשר סע בדרכים טובות. זה תמיד טוב. מסולסלות, מפותלות. סיימנו עם השיעור נהיגה להיום, טיפה כביש, טיפה נחמד, תן לי לעבור, בחיית רבק. וואלה היה כיף, היה נחמד, היה בעיקר מצחיק. זה נחמד, זה כיף, יהיה קטעים. סך הכל אני מקווה שאתם נהנים מהסדרה.
האמת היא, השיעור הבא שלי הוא ממש עוד יומיים בערך, אז לא בטוח שאני אספיק להעלות את הסרטון הזה לפני השיעור הבא. אז סורי אם כבר כאילו אני אצלם ולא אביא לכם הצעות לשיפור ואני לא אספיק ליישם אותם. האמת, אני נחל שחלתי שאני צריך לדלק, אז אתם רואים יש פה נורה קטנה של הדלק, צריך גם לדלק. בכל מקרה חברים, עד כאן אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, ומקווה שנהנתם, ונתראה בפרק הבא. יאללה גז!